מפגש ראשוני עם ספרות חז"ל בכדי להיווכח כי יוצריה נמנעו מהתקנת מבואות בראשי חיבוריהם. נעדרות כמו כן מספרות התנאים פתיחות חגיגיות שאינן קשורות באופן הדוק לטקסט הנדרש בחיבור. בהרצאה זו אטען כי טקסט תנאי קצר, מעוצב וממוקם כפתיחה לחיבור מרכזי, השני בספרות התנאים למשנה בלבד, הספרה, תורת כהנים. ענייננו הוא בברייתא דרבי ישמעאל, המפרט והמדגים את י"ג המידות שמהן נדרשת התורה. טקסט זה מוכר לציבור הרחב בעיקר הודות להכללתו בתפילת שחרית, ובחוגים למדניים עקב העניין הרב שהוא מעורר כמפתח הרמנויטי לתורה. הפרשנות הענפה לברייתא הזו ומחקרה עסקו רבות ובצדק בניתוח המתודות הפרשניות המוצגות בה. בהרצאה זו אעסוק דווקא בעיצובה הספרותי, במיקומה ובהיגד הדתי הנובע ממנו. ראשית, לאפיון הטקסט. הברייתא מופיעה בראש הספרה ומדרש תורת כהנים התנאי על ספר ויקרא, בכל ידי הנוסח שהגיעו אלינו, ועדות על מיקומו זה ישנה כבר בספרות הגאונים. הברייתא מתחלקת לשני חלקים, רשימה וביאור. רשימה לקונית של המידות שמהן נדרשת התורה, קל וחומר, גזירה שווה וכיוצא בהן, ולאחריה הדגמה של כל אחת מן המידות בדרשות ספציפיות על התורה. השוואת שני החלקים מעוררת מבוכה. הכותרת מודיעה על 13 מידות, ואילו חלקה השני של הברייתא מדגים 15 מידות. פער זה וקשיים נוספים הביאו חוקרים להציע כי החלק הראשון קדום, ואילו החלק השני נוסף מאוחר יותר. לפיכך, פרטיו של חלק זה, הביאור, אינם מייצגים נכונה בהכרח את מובנן המקורי של המידות. אף שהדבר מסתבר, בכל 11 כתבי היד וכתבי הגניזה של תחילת הספרה מצויים שני חלקי הברייתא, ועדות טקסטואלית לקיום נפרד של רשימת המידות מצויה בסידור התפילה בלבד. הנחה רווחת במחקר כי הברייתא על שני חלקיה איננה חלק אינטגרלי מהספרה. הספרה אינו מדרש מדווי רבי עקיבא, ואילו הברייתא מיוחסת לרבי ישמעאל. מידות כלל ופרט התופסות את עיקר תשומת הלב בברייתא אופייניות לבית מדרשו של רבי ישמעאל ונעדרות לגמרי מן הספרה. דרשות הברייתא שונות ממקבילותיהן בספרה, ועצם הימצאותה של יחידה שכזאת בראש חיבור תנאי אינו חריג. ואכן, בדפוסי הספרה, מספור הפרשות של הספרה מתחיל אחרי ברייתא זו. הצבת הברייתא בראש הספרה נתפסת כמעשה עריכה המצמיד טקסט קיים על כללי פרשנות למדרש ההלכה, למדרש ההלכה הגדול והמרכזי. גישה זו מתאימה את זרותה של הברייתא מהספרה ומשחררת את הלומד מחיפוש זיקות בין השניים. בעיות פנימיות נוספות בביאור, כגון ריבוי הדרשות על המידה האחרונה, מורות לכאורה כי ביאור זה איננו מאור אחד, וכי חלק מדרשותיו אינן תוספות מאוחרות, כפי שהציעו פינקלשטיין, הנשקה ואחרים. בדברים שלהלן אבקש לערער על הנחות אלה. אטען כי ארגונה הפנימי של חלק הביאור בברייתא מוקפד, וכי הוא עוצב כיחידת פתיחה לספר ויקרא ולמדרשו. נבחן תחילה את הפסוקים שנבחרו על ידי העורך האנונימי של הביאור בכדי להדגים את המידות השונות. הפסוקים מלוקטים משמות, ויקרא, במדבר ודברים, וניתן היה להניח שהעורך ליקט את הדרשות המדגימות באופן מיטבי את המידות שאותן בא לבאר. אלא, כפי שהראו המפרשים, בכמה מן המקרים הבחירה תמוהה, והדרשה אינה מייצגת מובהקת של המידה המבוארת. כך, המידה הראשונה, קל וחומר, מודגמת על ידי דרשה שעניינה דווקא מגבלותיה של מידה זו, דיו לבן מידין להיות כנידון. יתרה מכך, דרשה זו אינה למידה דבר הלכה מתוך קל וחומר זה, אלא מציגה טיעון של קל וחומר המצוי בתוך הסיפור המקראי עצמו. תמוע כי העורך בחר להדגים את מידת קל וחומר דווקא על ידי דרשה בלתי אופיינית. אבל נבחן את הפסוקים הנדרשים בברייתא. מתברר כי הפסוקים הנדרשים אינם ברובם הגדול מספר ויקרא, חלקם מספר שמות ומיעוטם מספרים אחרים.
במבט ממוקד ניתן לראות שהפסוקים מתחלקים לשתי קבוצות מרכזיות. בקבוצה הראשונה מצויות ארבע דרשות העוסקות ביחס בין שמות כלליים כגון בהמה לבין שמות ספציפיים של בעלי חיים כגון בקר וצום. אם נרחיב הגדרה זו מעט, נוכל להכליל שתי דרשות נוספות שעניינן היחס הכללי, בין הכללי לספציפי בקורבנות. והנה, בסדר הברייתא, ראשון לפסוקים אלה הינו מן הבהמה, מן הבקר ומן הצום, ויקרא א', פסוק ב'. פסוק זה מדגים את המידה החמישית כלל ופרט, כאשר לאחרי הדרשות בעניינים דומים, כאן ממוספרים 5 עד 8 ואולי עד 9, בשלוש וארבע הדרשות הבאות. נראה כי הברייתא דורשת את הפסוק ההלכתי הראשון בויקרא, ומוסיפה דרשות בגוון דומה להדגים את המידות הבאות. הקבוצה השנייה כוללת שש דרשות על ויקרא י"ג עד ט"ו, פרשות הצרעת והזווים. חמש מדרשות אלה רצופות, 10 עד 14, ועוסקות בדיני צרעת כהדגמה למידות של היוצא מן הכלל ושל דבר הלמד מי. אם כך, הדרשות בברייתא נסובות על הפסוק ההלכתי הראשון של ויקרא ועל פסוקים הדומים לו, באופן המזכיר פתיחות במדרשי ההגדה, וכן על פרשת צרעת שבויקרא. מה לגבי היתר? הפסוק הראשון הנדרש, המדגים כאמור את מידת קל וחומר, לקוח מספר במדבר, מסיפור צרעת מרים. הדרשה המדגימה את מידת בניין אב משני כתובים מוסבת על מצוות שילוח מן המחנה של מצורעים וזווים. כלומר, דרשות אלה מצטרפות אף הן לקבוצה המרכזית המוסבת על ענייני זווים ומצורעים. על המידה האחרונה מובאות שלוש דרשות, כולן על פסוקים מספר שמות העוסקים בהתגלות. האמצעית מוסבת על הפסוקים האחרונים מספר שמות, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, המטרימים את התגלות האל למשה מאוהל מועד בתחילת ויקרא. הדרשות שלפניה ושלאחריה קשורות אליה באופן הדוק. הקודמת עוסקת בהתגלות האל מהר סיני, והשלישית באי יכולת הכהנים להיכנס למקדש מפני הענן בספר מלכים. דרשות אלה אינן מגובבות אפוא, אלא חוברות לנושא אחד, הקושי שבהתגלות, הנושא החותם את ספר שמות. בחירת הפסוקים מראה כי הביאור מעוצב כיחידת מעבר משמות לויקרא. בבחירת הפסוקים, בעיקר מספר ויקרא, ולא רק בבחירת הדרשות הדורשות את פסוקי שמות האחרונים ואת פסוקי ויקרא הראשונים. אך לא זו בלבד. ספר שמות נחתם בקושי דתי מהדהד. אחרי המאמצים הגדולים בבניית המשכן, משה אינו יכול להיכנס אליו. הבחירה לדרוש את פסוקי הצרעת משלימה אף היא מהלך זה. המצורע משולח ממחנה בני האדם וממחנה השכינה. נגזר עליו לשבת מחוץ לאהולו, והוא מנוע מלגשת אל אוהל מועד. דרשות חז"ל במקומות אחרים מפתחות את הזיקה שבין צרעת אישית ובין נידוי ישראל בידי האל. הלכידות הפנימית של הברייתא, של הביאור, מתבטאת לא רק בבחירת הפסוקים, אלא אף במאפיינים ספרותיים נוספים. ראשית, כל המידות מודגמות על ידי דרשות הלכתיות על פסוקים הלכתיים. זאת למעט שתיים, הראשונה והאחרונה. הדרשה על צרעתה של מרים והדרשות על ההתגלות. פתיחה ובעיקר חתימה באגדה אינן מאפיינים ספרותיים מובהקים המוכרים היטב בספרות חז"ל. שנית, שתי יחידות אלה לבדן עוסקות בשכינה ובמגבלות על יכולת האדם לבוא בשעריה. הרי לנו חתימה מעין פתיחה, מאפיין ספרותי מובהק נוסף של ספרות חז"ל. שלישית, החתימה עצמה מעובה כדרכן של חתימות לעיתים, ויש בה שלוש דרשות, ולא רק אחת. רביעית, הדרשה האחרונה מסתיימת בפסוק מתהילים, המביט אל העתיד, כדרכם של מדרשי האגדה. מאפיינים אלה חוברים לבחירה הנושאית של הפסוקים בחיזוק הטיעון בדבר לכידותו של הביאור והתאמתו כטקסט מעבר משמות לויקרא. אולם לא די בכך. ניתן לראות כי הברייתא מגלה זיקות בלתי טריוויאליות לחיבור שאליו הוצמדה, הספרה. אורך הברייתא כ-1,040 מילים. פרשה ממוצעת בספרה מכילה אף היא כ-1,000 מילים, כפי שהראה שלמה נאה. המספר 13 שבראש רשימת המידות שכיח הרבה פחות מן המספרים 10 ו-12 כמניין לפרטים ברשימות בספרות התנאית.
במדרשי התנאים אופייני מספר זה למדרשים דבי רבי ישמעאל דווקא. שם הוא מופיע כתשע פעמים. ואם מישהו חושב על עוד זיקה בין שם ישמעאל ל-13. פעם אחת בלבד מופיע מספר זה 13 בספרה. בפרשה הראשונה בספר ויקרא, פרשה הסמוכה לברייתא שלנו. 13 כך מופיע, דיברות נאמרו בתורה למשה ולאהרון, וכנגדן נאמרו 13 מיעוטים. דרשה אחת בלבד בברייתא שלנו נאמרת על ידי תנא, רבי יוסי הגלילי, שדרשתו חותמת את הברייתא. תנא זה שאינו מרבה להופיע בספרה, שאב הוא מופיע בפרשה הראשונה של גוף הספרה. כך גם לקראת סוף הברייתא נזכרים זקני בתירה בהופעתם המתועדת היחידה במדרשי התנאים. בפרשה הראשונה של גוף הספרה מופיע רבי יהודה בן בתירה, דמיון שמות אמנם, באחת מ-10 הופעותיו היחידות בספרה. אגב, דרשה זו של רבי יהודה בן בתירה מופיעה כלשונה בספרי במדבר, בצמוד לדרשה אחרת הקשורה בקשרים אחרים לברייתא שלנו. הברייתא הראשונה, הדרשה הראשונה בגוף הספרה מכילה גזירה שווה. נאמר כאן דיבור, נאמר בסנה דיבור, ומיד לאחריה בא בניין אב. לאחר הבניין אב ישנו קל וחומר. והרי לנו שלוש המידות הראשונות שבברייתא בפסקה הראשונה בספרה. סמיכות של שלוש מידות אלה לא מצאתי אלא בפרשה אחת נוספת מתוך 105 פרשות הספרה בלבד. הרי לנו אם כן דמיון הפתיחות בין הברייתא ובין גוף הספרה. דרשת כלל ופרט בברייתא דורשת כאמור את הפסוק השני בויקרא, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן. סגנונה של דרשה זו משייכה לדברי רבי ישמעאל, אולם דרשה בעלת ניסוח שונה, אך עם מסקנה זהה, מופיעה בפרשה השנייה בספרה. המטבע ויקרא, המופנה אל אדם מפי האל, מופיע מחוץ לספר בראשית 4 פעמים. בסנה הבוער, במעמד הר סיני, בפתיחת ויקרא ובמקום נוסף. הדרשה הפותחת את הספרה נזקקת לסנה, לסיני ולפתיחת ויקרא לאוהל מועד. הדרשה פותחת את הברייתא עוסקת בסיפור הרביעי שבו מופיע קריאה בנוסח זה של האדם, צרעת מרים. סיפור צרעת מרים אף מגלה זיקה למעבר מסוף שמות לתחילת ויקרא. בדומה לפתיחת ויקרא, בסיפור זה יוצאת קריאת האל מתוך אוהל מועד, ובדומה לסוף שמות, כל עוד הענן שרוי באוהל מועד, משה ובמקרה זה אף מרים ואהרון נדרשים להיות מחוץ עליו. שתי דרשות המדגימות את מידת שני כתובים המחישים זה את זה, עוסקות בהתגלות בסיני ובהתגלות באוהל מועד. השוואה בין ההתגלויות בסנה, בסיני ובאוהל מועד עומדת בבסיס בניין האב שבראש הפרשה הראשונה בספרה. הברייתא עוסקת כאמור בסופה במגבלות ההתגלות, המרחק בין שמיים וארץ והיא היכולת להיכנס לאוהל מועד. והנה, נתח משמעותי מתוך הפרשה הראשונה בגוף הספרה עוסק בדיוק בכך. מלמד שהיה הכל נפסק ולא היה יוצא חוץ מאוהל מועד. עד היכן גרמה לכבוד המרובה הזה כלהידחק, כי לא יראני האדם וחי. סיומה של יחידה זו בקביעה שכל 38 שנה שהיו ישראל כמנודים, לא היה מדבר עם משה. זאת בדומה למרים שעניינה נדרש בתחילת הביאור לברייתא, ולישראל בסיום הברייתא, אשר נשבעתי באפי עם יבואון אל מנוחתי. הרי לנו דמיון החתימות, המצטרף לדמיון הפתיחות שהודגם לאל, בין הברייתא ובין הפרשה הראשונה בספרה. אם כן, לבחירת הפסוקים המוקפדת, למאפיינים הספרותיים הפנימיים, ולזיקות לסוף ספר שמות ותחילת ספר ויקרא, חובר מאפיין נוסף, זיקת הברייתא אל הספרה כפי שהוא לפנינו, ובייחוד לפרשה הפותחת אותו. קרבה זו מפתיעה במיוחד עקב השיוך המובהק של הספרה לבית מדרשו של רבי עקיבא, ועוד הברייתא מיוחסת לרבי ישמעאל. לאחרונה הראו מנחם כהנא ועזן ידין כי הברייתא שונה בדרכי לימודה מהמדרשים המובהקים מדברי רבי ישמעאל, המכיל את הלשמות בספרי במדבר. ייתכן שהקרבה המוצגת כאן בין הברייתא ובין גוף הספרה מצטרפת לטענותיהם, אלא שאף לשיטתם מידותיה של ברייתא זו קרובות יותר למתודות של רבי ישמעאל מאשר לאלה של דברי רבי עקיבא. ניתן להעלות על הדעת מספר הסברים לקרבה בין הברייתא לבין הספרה. האם נוצר הביאור כניסיון מודע לקשר בין רשימת המידות ובין הספרה? האם מוצמדה הברייתא לספרה
לפני יצירת הביאור או לאחריו? האם מעשה עריכה כלל הצמדה בלבד, או שמא כלל אף עיבוד לא רק של הברייתא, אלא אולי גם של פתיחת הספרה? האם הברייתא הייתה חלק מהמדרש האבוד דבי רבי ישמעאל לויקרא, או שמא השתייכה הברייתא לרובד עריכתי שכבר אינו מחויב לחלוקה בין בתי המדרש התנאים? נניח לשאלות אלה לעת עתה. נסתפק בהכרה בכך שהזיקה בין הברייתא ובין גוף הספרה מעידה כי הצבת הברייתא בראש הספרה הינה פרי שיקולי עריכה של תוכן וצורה, ולא רק תוצאה של הצמדה טכנית של שני טקסטים בלתי תואמים. לאור הצעתי כי הברייתא מהווה יחידת מעבר מספר שמות לספר ויקרא, אבקש כעת לפנות אל יחידת הסיום של הברייתא ולבחון את עולמה הדתי. הפסקה האחרונה בספר שמות מציגה בדרמטיות את בעיית המגע עם האל, ולא יכול משה לבוא אלו אל מועד. ההבטחה, ונועדתי לך שמה, ודיברתי איתך שמה מעל הכפורת מבין שני הקרובים, שמות כ"ה, אינה ממומשת. והקוראת שרויה במתח, האומנם ישיב האל את פני משה ריקם? לאחר רווח של מספר שורות בין ספר לספר, מפיג הספר, ספר ויקרא את המתח, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד למור. בדיוק ברווח שבזה, שבין הספרים, נכנסת הברייתא שלנו. וכדי שלא יראה כמטיל תפיסות ספרותיות מאוחרות על טקסט קדום, אזכיר את מודעותם של התנאים לחשיבות הרווחים בטקסט המקראי הכתוב. וכי מה היו הפסקות משמשות? ליתן רווח למשה, להתבונן בין פרשה לפרשה ובין עניין לעניין. ציטוט זה, כמעט שכחתי לציין, לקוח מ... הפרשה הראשונה של הספרה, הסמוכה לברייתא שלנו. ובכן, הברייתא שלנו מוצבת ברווח שבין הספרים. ראשית, ניתן להציע כי מיקום זה מציב את כל הצורך בי"ג מידות ובדרישת התורה כמענה להיעדר התגלות. מעין לא בשמיים. לא אפתח אפשרות זו כאן, שכן, לטעמי, המוקד הבא מעניין, מעורר עניין רב יותר. הברייתא עשירה בפסוקים מהקשרים של צרעת והוצאה אל מחוץ למחנה כריחוק מהשכינה. יחידת הסיום של הברייתא מפתחת את המתח הסובב את ניסיון ההתקרבות אל האל בציר כרונולוגי, סיני או אל מועד מקדש שלמה. פסוקי שמות וכן הפסוקים מתהילים במידה האחרונה מציעים פתרון משולש. האל נשאר בשמיים ועליו להרכין את השמיים כדי לבוא במגע עם האדם, מלמד שירכין הקדוש ברוך הוא שמי השמיים העליונים על הר סיני ודיבר עמו. כשיש ענן, לא ניתן להיכנס אל הקודש. כשיש כעס אלוהי, לא ניתן לעמוד ולשרת במקדש. דווקא בנקודת הזמן, שלאחר השלמת הבנייה של המשכן, באה הברייתא וטוענת כי עצם קיומו של מרחב מקודש ועצם זמינותו אינם מבטיחים שלאדם ישנה רשות להיכנס לתוכו. פסוקי הצרעת, כאמור, הן הדוגמה המובהקת לנידוי והרחקה מאלוהים ואדם. המקרא בפסוק המובא בברייתא שלנו ממשיל את הצרעת ליריקה של השכינה. ואבי הירוק ירק בפניה, לא תיקלם משבעת ימים, אומר המקרא. קל וחומר לשכינה, משלים המדרש שבברייתא. במוטיב זה חותמת גם הברייתא. ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת. מלמד שניתנה רשות למלאכים לחבל. הברייתא אף אינה מקלה על העניינים ומציעה תקווה דקה בלבד. כשישוב אפי יבואון אל מנוחתי. נסכם. טענתי כי הברייתא של י"ג מידות מעוצבת כיחידת מעבר מספר שמות לספר ויקרא וכפתיחה לספרה הדורשת ויקרא. ראינו כי לביאור הברייתא מאפיינים ספרותיים פנימיים מובהקים. בצד קשרים אמיצים עם המקרא הסובב אותו ועם האכסניה הספרה. תפיסה זו בכוחה לפתור כמה מן הקושיות שהועלו ביחס לברייתא. מעתה למשל, ברורה הבחירה בדרשה על צרעת מרים, אשר כאמור אינה מדגימה באופן מוצלח את מידת קל וחומר. דרשה זו קשורה למוטיב הכללי של הביאור, צרעת ואי יכולת לבוא אל המקדש. זו דרשה אגדית במקביל לדרשות האחרונות של הברייתא. היא עוסקת בפסוקים הקרובים מילולית ותמטית אל פסוקי סוף שמות ותחילת ויקרא. לא איכות הדוגמה של מידת קל וחומר הנחתה איפה את עורך הביאור, אלא שיקולים ספרותיים ורעיוניים הם שהובילו לבחירה בדרשה זו.
ההצעה שהועלתה בהרצאה זו, באשר לברייתא דרבי ישמעאל, פותחת צוהר לחשוב על דרכי הארגון והצמדה של טקסטים חזליים שונים. יש לשקול ברצינות כאן ובמקומות נוספים את האפשרות כי לא שני מוצרים מוגמרים חוברו להם יחדיו, אלא ששלב העריכה האחרון עוד כלל בתוכו עיבוד והתאמה של שני המקורות זה לזה. כמו כן, דברים אלו מזמינים הרהורים אודות תפקידם של הפסוקים הנדרשים בקבצי דרשות בספרות חז"ל, כי מסמנים בפני עצמם. יש לבחון האם בקבצים נוספים לא הדרשות הן הציר המארגן, אלא הפסוקים וההקשרים שמהם לוקח. פתחתי בהדרם של מבואות בתוך ספרות חז"ל. לאחר שראינו כי הברייתא שלנו משמשת מעין יחידת פתיחה לספרה, ניתן לשוב ולקרוא את מידותיה כמבוא לימודי ללימוד דרשני של הספר, ספר ויקרא. מסריה השונים של הברייתא עשויים לעלות בקנה אחד. אין התגלות, אומרת הברייתא, אין אפשרות כניסה למרחב המקודש. ולקוראי ספר ויקרא נותר לדורשו בי"ג מידות וליטול שכר בעמלם זה.